אתם מוזמנים איתי לנקודה יפהפייה, גיחה קצרה בדרך לים המלח, מנזר סנט ג'ורג'. מנזר סנט ג'ורג', נקודה קסומה שתלויה על המצוק של ואדי קלט, נחל פרת. אתם מוזמנים 10 דקות מהכביש לבוא איתי וליהנות. להתראות. אז אם בא לכם לראות תצפית יפה, להתבודד או סתם להרחיב את הלב מנוף קסום, אז זאת הנקודה.